ערב טוב לכולם. ערב טוב. קהל יקר, בחורים נחמדים שבאים בחצות הלילה לשיעור תורה, אשריכם. אנחנו מתקרבים לפרשת יתרו, פרשת מתן תורה. ונשאלת שאלה מאוד מאוד חשובה כבר בפתיחת הפרשה. איך זכה אותו יתרו? למי שמכם לא יודע מי היה יתרו, אז יתרו היה מה שנקרא בימינו אפיפיור. היה אפיפיור של העבודה זרה, היה מומחה לעבודה זרה, מלמד עבודה זרה, לא רק שהיה כהן מדיין, אלא היה בקיא בכל העבודות זרות האחרות, היה בעל שם עולמי, הוא היה גם היועץ של פרעה, פרעה היה לו שלושה יועצים עיקריים, שזה איוב, בלעם ויתרו, ויתרו בקיצור היה לו מעמד חשוב מאוד בעולם. למה זכה אותו יתרו שיש פרשה בתורה שנקראת על שמו? התשובה, כשיתרו שמע מה הקדוש ברוך הוא עשה לעם ישראל בהר סיני, יש בגמרא שלוש דעות מה הוא שמע. בעיקרון כל השלושה יכול להיות אמת, או שזה א' או ב' או ג', או שכל השלושה ביחד, כן? דבר אחד אומרים, הוא שמע על קריאת ים סוף. ים נפתח, כל העולם, המים נפתחו בכל העולם, זה לא צחוק. אז הוא ראה שהקדוש ברוך הוא עשה כזה נס דווקא לעם הזה, הבין שהאמת היא שם. דבר נוסף, שמע על מלחמת עמלק. איך שיצאו העבדים לשעבר ממצרים, ישר נפל עליהם עמלק הארורים האלה, תמיד אשר קרחה בדרך, כן, ביותך עייף ויגע. לא סתם, עמלק הזה יש לו סטטוס שהוא להבדיל, הוא מאוד, בעצם מאוד דומה למחבלים של היום, כמו שפנים, באים, שולפים סכין, דוקרים אותך בגב ובורחים. אז מלחמת עמלק, הוא שמע שבאו העמלקים וישראל היכו בהם, שזה הדבר השני. והדבר השלישי, שמע את מתן תורה. לגבי הדבר השלישי, יש מחלוקת בגמרא אם יתרו בא לפני מתן תורה או אחרי מתן תורה. מה הפירוש? מיציאת מצרים עד שמשה הוריד את עשרת הדיברות, כמה זמן עבר? בואו נעשה רגע חשבון ביחד. יציאת מצרים הייתה 49 יום, ב-15 בניסן, 49 יום לפני מתן תורה, 7 שבועות, שזה חג שבועות, מפסח לשבועות, 7 שבועות, לא לשכוח, כמעט חודשיים, כן? 7 שבועות, כמעט חודשיים. איזה מתן תורה היה? מה באמת קיבלו? הרי משה הביא את כל העם, הביא את כל העם בו' בניסן, עמדו כולם על הר סיני ושמעו את הקדוש ברוך הוא אומר את שתי הדיברות הראשונות, אנוכי השם אלוקיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, ושתיים לא יהיה לכם אלוקים אחרים על פניי. בעצם ברגע ששמעו את שני הדיברות הראשונות, שתי הדיברות הראשונות, התלוננו למשה, אמרו אנחנו לא יכולים לשאת ברעש הזה וזה נורא והיום, אז לכן תעלה אתה אל ההר ודבר עם האלוקים, פחדו למות. אמר להם משה, אל תדאגו, הקדוש ברוך הוא בא לנסות אתכם, הוא לא בא להזיק לכם. אף על פי כן, פרחה נשמתם, העלו את משה להר, משה עלה ל-40 יום ו-40 לילה, אחרי, ביום ה-40, ראו שמשה בושש לבוא. מה זה בושש? איחר בשש שעות, ככה מסבירים. אז אמרו, מה, הנה, משה עזב אותנו, הוא כבר לא יורד, ואנחנו נשארנו פה לבד, ויש שם את כל המצרים הערב רב, אלה שמשה הוציא על דעתו, והם עכשיו כביכול התגיירו, והם הרי מאמינים בחיות, הם משתחווים לכבשים וכו'. מה עשו? עגל הזהב. עשו את עגל הזהב, והנה משה יורד, 17 בתמוז, משה יורד, רואה את הריקודים סביב העגל, שובר את הלוחות, הקדוש ברוך הוא אמר לו, רד כי שיחת עמך. מה זה רד כי שיחת עמך? הערב רב. לא כתוב עם ישראל או עמי, עמך, העם שאתה גיירת על דעת עצמך. ומשה יורד ורואה את הריקודים ואת המחולות סביב עגל הזהב,
ומה קרה? שברת לוחות. ישר כוחך אשר שברת. הגמרא אומרת שכמה דברים משה עשה מדעתו, והקדוש ברוך הוא הסכים איתו. אחד מהם זה שהוא שבר את הלוחות. בקיצור, לא מגיע לכם. אם אתם כך, עכשיו נשאלת השאלה, רגע, הרגע אמרנו שמי שחטא זה המצרים. הם עשו את העגל הזהב ורקדו. אז מה אתה רוצה מהיהודים? הם לא השתתפו באבון. אלא מכאן רואים שמי שרואה שיהודים עובדים עבודה זרה, הם הרי התגיירו, הם חלק מעם ישראל. והיהודים אלה שיצרו ממצרים, ראו שהם עושים כזה דבר, ולא בכוח אילצו אותם להפסיק. ברגע שאתה עומד ליד יהודים שעושים כזה חילול השם ועבודה זרה, ואתה לא מפסיק את זה, אתה נהיה שותף לאבון. הגמרא אומרת, עד סוף הדורות סובלים מהערב רב האלה. הזוהר אומר שלפני שיבוא משיח, הם יצטרפו לאומות העולם להילחם במשיח עצמו. עד כדי כך. הזוהר אומר, באחרית הימים ישלטו בארץ צאצאי הערב רב. זאת אומרת, הם השתלטו בממשלה, בתקשורת, רואים אותם בכל פינה. יש להם עמדות מפתח ומשפיעים לרעה כל הזמן. ולא רק זה. אז הגמרא אומרת שעד סוף כל הדורות עדיין אנחנו סובלים מהאבון הזה של עגל הזהב. כיוון שמשה שבר את הלוחות, ירדה שכחה לעולם. מה זה שכחה? לפני שבירת הלוחות, אדם היה לומד עכשיו תורה, כל מה שעכשיו היה שומע וזה, היה אמור לזכור. היה תורה לפני? לא היה, קיבלו עכשיו תורה. אבל אני אומר, האדם שהיה צריך ללמוד תורה, לא הייתה שכחה בעולם, היה זוכר הכל. עכשיו שמשה שבר את הלוחות, ירדה שכחה לעולם. אדם לומד, שוכח. עכשיו אני אשאל אתכם, מה למדתם בשיעור שהיה כאן הרב קודם? כבר אתם לא זוכרים אחוז מהשיעור. למה זה? לצערנו הרב, באבונותינו הרבים, חלק מזה זה הכללה של עגל הזהב. שנשברו הלוחות. חלק מזה זה אנשים לא שומרים על העיניים. חלק מזה כל אדם שני יש לו אייפון מסתכל שם דברים שאסור להסתכל. זה הורס הכל את הקדושה של האדם. חלק מזה אדם שכבר לומד הוא לא חוזר על החומר, אז הוא ממילא שוכח. יש כל מיני עבירות שגורמות לאדם לשכחה. יש גם דברים שאדם עושה, למשל אוכל הרבה זיתים. זה גורם לשכחה, לובש חולצות, בגדים הפוך, גורם לשכחה, עובר תחת גמל, גורם לשכחה, עובר תחת גשר בוודי שאין שם מים, גורם לשכחה, יש הרבה, פושט שני בגדים ביחד, גורם לשכחה. כל מיני דברים, יש רשימה שלמה של דברים שגורמים לשכחה. אבל אף על פי שיש הרבה דברים סגוליים שאין להם הסבר לכאורה בשכל אנוש, קשה להבין את הטעם שלהם, לכן זה דברים ממש סגוליים. לעניות דעתי, בדור שלנו, כיוון שאין רמה של קדושה כמו שהייתה פעם, גם הדברים הסגוליים האלה פחות יש להם משקל. היום זה יותר עבירות דאורייתא, כגון פגם העיניים, כגון שאדם לא חוזר על החומר, לא לומד מספיק תורה. כתוב כל המקבל על עצמו עול תורה, מעבירים ממנו עול דרך ארץ, משמע? משמיים מגלגלים שהאדם הזה יהיה פטור מכל הבלי העולם הזה. עבודה, להיות תקוע בפקקים, כל מיני דברים, ריצות, בירוקרטיה, בנקים, אין לו את כל הדברים האלה. למה? כיוון שהוא מגיל צעיר מסר את נפשו על התורה, הקדוש ברוך הוא ממש מזיז עולמות בשבילו, שהאדם הזה יזכה להיות גדול בתורה ויהיה לו ברכה בעמלו. אבל ברגע שהקדוש ברוך הוא רואה אדם שהוא חצי חצי, רגל פה, רגל שם, רגל בישיבה, רגל בטדי, בכדורגל. יום אחד לומד, יומיים לומד, למחרת, אני יודע מה, הולך למקומות שאסור להיות שם. רגע אחד, עכשיו הוא שעתיים גמר שיעור, חצי שעה לאחר מכן, הוא בטלוויזיה הארורה הזאת, רואה שם דברי ליצנות, הבל הבלים, דברי זימה ותועבה. אז איך אדם כזה יכול להיות לגדול בתורה? הרב אלישיב ראה טלוויזיה, הלך לבזבז את הזמן שלו בכדורגל. שמעתם את הסיפור שסיפר הרב זמיר על הרב עובדיה יוסף זצל, שלפני שהוא התחתן עם אשתו מרגלית, עליה השלום, שהיא אם כל ילדיו, יש לו 12 ילדים, בנים ובנות, שכולם הקימו בתים בישראל, חרדים וכו', ורבנים, ובנות שלו התחתנו עם רבנים וכו'. זאת אומרת, ראה הצלחה בפרי ביתנו, כן, פרי ביתנה. אז ממילא הרבה לא יודעים שלפני שהוא התחתן עם אשתו,
אז באמת היה לו שידוך אחר, כבר היה מאורס לאישה אחרת. והאישה הזאת, שבוע לפני החתונה, משהו כזה, אמרה לו, אני רוצה ללכת לסרט. ולא לשכוח סרטים שלפני 80 שנה, זה היה לפני 80 שנה הסיפור הזה. סרטים שלפני 80 שנה, זה לא סרטים של היום, כן? אז בתקופה ההיא, אישה הייתה הולכת לחוף הים עם סמלה, מכוסה מכף רגל ועד ראש, לא היו רואים לה סנטימטר מהגוף, כן? זאת אומרת, זה לא היה סרטים כמו של היום, מה שמראים היום זימה ותועבה. אבל מה? היה אבל הבלים. דברי שטות, מה יש לזה? בזבוז זמן, ביטול תורה. הוא אמר לה, מה יש לי לעשות שם בקולנוע, ללכת לשם? אז היה גלילים כאלה גדולים, בשחור לבן. אני זוכר שאני הייתי ילד, היה המסריט, היה לו גלילים גדולים כאלה, סליל. היה מותח סליל, מגלגל את זה סליל והסליל השני, ולוחץ על זה, וזה היה מקרין, כמו מקרין שקופיות. זה לא היה כל אלקטרוני כמו היום, וזה... זה היה מסתובב, לפעמים זה היה נתקע, הסרט היה נשלף. זה היה בחוץ, לא? לא, זה היה בתוך אולמות קולנוע, ואנשים היו מקללים אותו, אם הסרט היה נתקע לפעמים פתאום, או שהסליל נשלף החוצה, ואנשים היו באמצע המתח. אני לא מעומד כי סופר איך זה היה פרימיטיבי, כשהיום רואים מה העולם נהיה, כן? תוך דור, מה השתנה כל כך בעולם. בכל אופן, אז הוא לא רצה ללכת לסרט, והיא אמרה לו, מה זאת אומרת? מה, אנחנו לא נלך אף פעם לסרטים? אמר לה, לא. אמרה, אני רוצה שתתחייב לבוא איתי לסרטים לפעמים. אמר לה שהוא לא מוכן לבוא לסרטים. היא ביטלה את השידוך. הוא ויתר על השידוך. היה אף על פי שכבר היה מאורס. ולא רק זה, היא גם טבעה אותו, או המשפחה שלה טבעה אותו על ההוצאות של האירוסין ושל כל מה שהיה. והוא מסכן היה בכלל תלמיד ישיבה. איפה היה לו כסף באותם ימים? היה ימי צנע. למרות זאת, הוא עבד בקריחת ספרים, בכל מיני, אסף ככה לאט לאט כסף ושילם להם. כדי שלא יהיה עליו קפדה. בכל אופן, במילא הוא אחר כך הכיר את אשתו הרבנית והתחתן, והשאר זה היסטוריה. טוב, לפני כמה שנים לפני פטירתו, אולי כמה חודשים לפני פטירתו, הופיעה אישה זקנה בביתו, דופקת בדלת, הרב חקק, זה היה העוזר שלו שנים רבות, ופנתה אליו ואמרה, אני רוצה לדבר עם חכם עובדיה, אמר לה, מי את? אמרה לו, תגיד לו שהשידוך הראשון שלו נמצא פה. אז באמת קראו לרב וזה, אז הוא הכניס אותה פנימה, ואמרה לו לרב, תשמע, אני ככה, אני מסכנה, אני ענייה, אין לי אוכל וכו', אולי תוכל לעזור לי, אני חשבתי ככה, איך אומרים, מתוך נועשות, היא באה אליו. אז מיד כרגיל הוא היה אדם משכמו ומעלה, איך אומרים, נאה דורש, נאה מקיים, חילק הרבה צדקות למסכנים וכו'. מיד הוא ציווה על העוזר שלו לדאוג לה לאיזה קצבה ושיתנו לה אוכל כל שבוע וכו'. טוב, כמובן שלא נקם ולא נטר ולא החזיק לטינה וכו'. טוב, לפני שהיא יצאה, היא אמרה, כל הסיפור הזה בעצם בשביל הקטע הזה עכשיו. לפני שהיא עמדה לצאת, היא הסתובבה ואמרה לו, רק שתדע שיש לך מזל גדול שלא התחתנת איתי. רק שנים אחר כך שהתחתנה, התברר שאין לה רחם. והיא לא יכולה הייתה להביא ילדים. היא אומרת לו, אם היית מתחתן איתי, לא הייתי יכולה להביא לך אף ילד לעולם. וכמו שאנחנו מכירים את הרב עובדיה עם המידות שלו והנבא שלו וכו', גם סביר להניח שהוא היה נשאר כדי לא לבייש אותה וכו'. ולא מגרש אותה כביכול, ואז מי יודע בכלל אלו אם היה זוכה להביא ילדים, כן? אף על פי שיש הלכה שאם אדם רואה שעשר שנים הוא לא מביא ילדים מאשתו, אז מצווה לגרשה, לא חלילה כדי לצייר אותה, אלא כי אדם חייב שיהיה לו בנים ובנות, לכל הפחות בן ובת. פעם בזמן העם זה לא היה כל כך גרוע, למה? כי אדם היה נושא, יכול לשאת יותר מאישה אחת. אז לא חייב לגרש אותה, משאיר אותה אשתו, נושא עוד אישה אחרת, וממנה מביא ילדים. אז זאתי לפחות לא נשארת גרושה לבד, כי מי שכבר גרושה, והיא לא יכולה להביא ילדים, ודאי שאף אחד לא התחתן איתה. אז ממילא, זה כמעט כמו גזר דין מוות.
אז פעם לא היה חייב לגרש אותה. אנשים במילא נסו יותר מאישה אחת לפעמים. אז מתי זה נגמר? אצל האשכנזים זה היה עד לפני 1,005 שנה, אצל הספרדים עד לפני דור אחד. אומרים שהבבא סאלי היה לו שתי נשים. סך הכל לפני 40 שנה. מהתורה מותר לאדם שיהיה לו שתי נשים. עד היום. רק מה הבעיה? הבעיה, חכמים ראו שאדם לא יכול להסתדר בקושי עם אישה אחת, איך להסתדר עם שניים, ויש גם קנאה ביניהם, והאדם הוא לא מקיים את המחויבויות שלו, כי זה לא פשוט לשאת אישה, יש לך, אתה כותב לה בכתובה, שאתה מתחייב לה על כל מיני דברים, אז קשה לקיים את זה. עכשיו יש לך עוד אישה, ויש לך גם ילדים מהשנייה, ומתחיל להיות כל מיני מחלוקות, ובקיצור, ראו החכמים ככה, הפכו את המנהג הזה למנהג מגונה. אבל עדיין יש כמה כאלה בעולם שיש להם יותר מאישה אחת. עד היום יש עדיין כמה כאלה בעולם. מכל מיני סיבות, נגיד אשתו נכנסה לקומה, אי אפשר להתגרש ממנה או משהו כזה, ומה יעשה הבן אדם? הוא צריך אישה. אז במילא תירו לו, נתנו לו פסק של 100 חכמים שיוכל לשאת עוד אישה. או אחד שבא להיות ראש ישיבה בחוץ לארץ, ואשתו סירבה בשום פנים ואופן לעזוב את הארץ, והוא בא, והיא גם סירבה לקבל גט. אז מה הוא יעשה עכשיו? הוא חי פה בחוץ לארץ, והוא לא יכול לעשות שום דבר, אז הוא הלך לגדולי הדור, אספו את הרבנים והתירו לו. כי מהתורה מלכתחילה זה מותר. אבל נחזור לעניין שלנו, ממילא רואים את ההשגחה, לפעמים אדם מתאכזב, הוא יוצא לשידוך, נופל לו השידוך ברגע האחרון, הוא הורג את עצמו, בוכה, מיילל, מצטער וכו'. ובסוף כל זה היה לטובתו, כשבח הוא הציל אותו מיום הדין, הציל אותו שהיה מגיע לעולם הבא בלי ילדים וכו'. כשבח הוא הציל אותו מאסון גדול, ומה בסוף הבן אדם הזה? במקום לשמוח, הוא בוכה. למה הוא בוכה? כי הוא חושב שנעשה לו משהו רע. במציאות אתה לא יכול לדעת. גם אם היא יכולה להביא ילדים. זה לא אומר, אולי האישה הזאת לא הייתה מתאימה לך. הרי השם יודע שהיא לא בשבילך, הייתה ממררת לך את החיים. ולפעמים, אפילו שהיא בעצמה אישה טובה, ואתה בן אדם טוב, כיוון שהיא לא השידוך האמיתי שלך ביניכם, זה לא ילך. זה לא שהיא רעה. יכול להיות שהיא באמת אישה טובה. הנה, עובדה שהיא התבטא לה השידוך איתך והתחתנה עם מישהו אחר, היא מצוינת. ואז אתה מקנה. אתה אומר, תראה מה הפסדתי. לא בטוח. איתו היא מתאימה. אבל איתך היא לא הייתה מתאימה. כי היא לא אחרי החצי השני של נשמתך. אנשים לא מבינים ששידוכים זה הכל נשמות. זה שהגוף, אנשים מתאבים אחד לשני, והיא צריכה למצוא חן בעיניו, כל זה נכון. דיברתי על זה רבות בעבר. אבל העיקר, אפילו אם מוצאת חן בעיניך, אפילו אם הכל אצלה מצוין, אבל אם היא לא שורש הנשמה שלך, אם היא לא החצי שלך, לא יעזור שום דבר, זה לא רצון השם. הסטייפלר אמר שלפעמים אנשים מתחתנים עם אישה שהיא לא הזיווג שלהם, ואפילו מביאים ילדים לעולם. וזה לא, בעצם לא היה מה שהשם רצה. הרי האדם יש לו בחירה, אי אפשר לקפות עליו בכוח. יש גם אנשים מתחתנים עם גויות. זה לא אומר שזה רצון השם, וגם מביאים ילדים, ואולי אחד מהם יהיה נשיא ארצות הברית גם יום אחד. או שיהיה, אני יודע, איזה מיליארדר גדול, מפורסם בכל העולם, או איזה זמר גדול, או לא יודע מה. אולי גם אחד, אולי גם יוולד איזה ילד שיתגייר, ויהיה איזה רב גדול גם. שהוא נולד ליהודי מגויה, והוא התגייר, ואני יש לי כמה כאלה בעלי תשובה, שנולדו מגויות, ואף על פי כן, למרות כל זה, הם בעצמם כן התגיירו והלכו לישיבות, וחלק מהם נהיו ממש בני תורה. אז האם נרגיד שזה היה רצון השם? שרובן יתחתן עם הגויה ויביא גוי לעולם, והגוי הזה יתגייר וזה? לא, זה לא היה רצון השם, רק מה? כיוון שאותו אדם יהודי בחר לעשות עבירה, ולהתחתן עם הגויה, שזה עבירה לכל הדעות, אין בזה שום עוררין. זה איסור דאורייתא חמור מאוד, לפי הזוהר זה העבירה הכי חמורה ביהדות. אז אדם החליט לעשות עבירה. ויש אדם שהקדוש ברוך הוא רוצה, עכשיו הוא בשמיים, הנשמה הזאת עלתה לשמיים, הקדוש ברוך הוא רוצה לגלגל אותו חזרה, נשמה של גוי. למה השם צריך לגלגל אותו? בגלל שהגוי הזה במעמד הר סיני, שאנחנו מדברים עליו עכשיו בפרשת יתרו, הוא כן רצה לקבל את התורה. הגוי הזה כן רצה לקבל, הקדוש ברוך הוא הרי הציע את התורה לכל העמים. המיעוט של כל עם ועם רצה לקבל את התורה. הרוב הצביע נגד.
אבל הזוהר אומר שאלה שרצו, הקדוש ברוך הוא מגלגל אותם בהמשך הדורות, כדי שיזכו להתגייר. אז לפעמים, מה שהקדוש ברוך הוא עושה, שהוא רואה איזה ישראלי שהתחתן עם גויה, אף על פי שהוא מאוד מאוד כועס על זה, והישראלי הזה יקבל עונש נוראי, נוראי לעד ולעולמי עולמים, שלא יהיה יוונות. בכל זאת, הקדוש ברוך הוא מנצל כבר את המצב החדש שנוצר, כיוון שהבן אדם בחר ככה לחיות, ואז הוא לוקח את הנשמה של הגוי הזה, ומגלגל אותו לאותה גויה שהתחתנה עם יהודי, ואחר כך, כיוון שהוא כבר יש לו אבא ישראלי או יהודי, אז הוא כבר שומע קצת על יהדות, אולי שמו אותו באיזה בית ספר כזה, אני יודע מה, דתילוני כזה, ושם הוא כבר שמע כל מיני דברים של יהודים, ממילא נתנו לו משמיים הזדמנות כן להתגייר, ואז הוא פתאום יום אחד מחליט שהוא לא רוצה להיות כמו אמא שלו, הוא רוצה דווקא להיות כמו אבא שלו, ורוצה להיות יהודי, ואז הוא הולך למתגייר, והולך לאיזו ישיבה בירושלים, ואחר כך הוא חוזר כבר ממש בן תורה, וזה בעצם גוי שגלגלו אותו מהר סיני, בגלל שאז הוא כן רצה לקבל את התורה, והקדוש ברוך הוא היה צריך לגלגל אותו לעולם. כיוון שהיהודי הזה החליט לעשות עבירה, אז ממילא על העבירה שלו, הקדוש ברוך הוא רוכב על זה, ושולח את הגוי הזה לעולם שיזכה להתגייר. אז תשאלו, אז יצא שהיהודי הזה הרוויח, נהיה לו בן צדיק. איך מהעבירה יוצא כזה דבר? לא מגיע לו, מגיע לו עונש, לא מגיע לו פרש שיהיה לו בן עכשיו שיתגייר, בן תורה. התשובה היא, זה לא בן שלו. הבא מן הגויה קרוי בנה. וגם כשהוא מתגייר, זה לא בן שלו. זה לא שייך למה, זה לא, הבן הזה הוא לא שלך. אפילו שהזרע שלך הביא אותו לעולם, כיוון שהוא נולד מאישה נוכרית, הוא נחשב גוי על פי ההלכה, וממילא בעולם הבא, אם הוא היה נפטר גוי ואתה נפטר יהודי, אין לך שום קשר איתו, שום יחוס, שום כלום. גם אם קוראים לך כהן, והשם שלו גם כן כהן, אתה יהודי והוא גוי. ואין שום קשר ביניכם. הבנתם? מי שכבר התחתן עם גויה והביא גויים לעולם, איך בדיוק יהיה לזה תשובה? הם חיים. העבירה היא עומדת, קיימת. רק מה, יכול להיות שאפשר להגיע למצב שהעונש ימחל. לתקן את האבון אי אפשר. זה כמו לרצוח אדם, אתה יכול להחזיר אותו לחיים, אתה לא יכול להחזיר אותו לחיים. אבל יש מציאות כזו, יש כזה דבר שזה נקרא סליחה, ויש כזה דבר שנקרא חפרה. סליחה, חפרה. חפרה, שאתה מחפר על האבון. מה הפירוש? כאילו שלא היה אבון. יש סליחה שמישהו סלח לך, זה לא אומר שאתה תיקנת את האבון. סתם, הוא סלח לך. הוא רצה ללכת להתנקם בך, ביקשת סליחה, בכית, התחננת, אני מצטער, הלוואי שהייתי יכול לתקן מה שעשיתי לך. כבר אי אפשר לתקן. רק אתה לא ילד. מה אתה יכול להחזיר לו את הילד? בסוף הוא אומר, אני מוחל לך. מה ההבדל בין סליחה למחילה? מה זה מוחל וסולח? מה זה? מה עדיף? סולח או מוחל? מוחל. למה מוחל? מהלב. לא, מוחל זה בגלל שזה על עבירות של מזיד. דבר שעשית בכוונה. סליחה זה רק על עבירות של שוגג. זאת אומרת, אם מישהו אמר סלחתי לך, לא נמחה לך על העבירות של המזיד, רק על השוגג. הבנתם? לכן... מה רואים מכאן? שאדם שנגיד עשה כזה אבון ואחר כך התגרש, הוא לא היה צריך בכלל להתגרש כי החתונה אף פעם לא תפסה, אבל עזב את הגויה וחזר בתשובה, הנזק שהוא עשה כבר קיים, אי אפשר לתקן אותו, נגמר, זה כבר שנים של נזק ועבירות. אלא מה? כיוון שיש בחור רואה שהוא חזר בתשובה והתחתן עם יהודיה ושומר טהרת משפחה, שומר שבת, מתחרט על האבון שעשה, מתבייש בזה וכולי וכולי וכולי, וגם עוברים הרבה ימי כיפור, וגם האדם הזה שכנע כמה אחרים שרצו לעשות את אותה טעות, לא לחזור על הטעות שלו, ומילא אחרי כל החשבון הסופי, הקדוש ברוך הוא רואה ששווה למחול לאחד כזה. זה לא אומר שעכשיו הוא תיקן את הנזק, הנזק שעשה קיים בעולם, ולא רק זה גם, יכול להיות לפעמים גם שמהילד הזה שהוא הביא לעולם, שהוא בכלל על פי ההלכה הוא גוי, יכול להיות שאחרי 4 דורות יצא ממנו איזה היטלר חדש. אתה לא יכול לדעת. זה יכול להיות כמה דורות אחר כך. הגוי הזה יתחתן עם גויה, ויביאו ילדים לא יהודים, והילדים האלה יתחתנו עם גויים אחרים,
ויעברו ממדינה למדינה, ויום אחד אחד מהם יצא אנטישמי גדול. מה אתה עושה? אתה לא יכול לדעת, אתה כבר בעולם הבא, 3-4 דורות, פתאום אומרים לך, בוא תראה מה יצא ממך. אתה אומר, ממני? מי זה בכלל המפלצת הזה? אומרים, כן, זה ממך יצא. בוא תראה, התחתנת עם גויה, הבאת הילדים לעולם, היא עזבה אותך, הלכה לארץ אחרת, נכון? אתם יודעים, אני עכשיו הייתי בלוס אנג'לס, לא מזמן, בא לי איזה בחור אחד בלונדיני, כבר זקן היה לו קצת וזה, שואל אותי באמצע השיעור, אתם יכולים לראות את זה, הרצאה האחרונה שלי בלוס אנג'לס, שואל אותי, מה הדין של אחד שנולד מאבא יהודי ואישה גויה, אבל הוא אוהב את היהדות והוא לומד תורה ולא מעניין אותו בכלל שום דבר מגויים וזה, הוא מתחיל לשאול אותי כל מיני שאלות, מותר לו ככה, מותר לו לבוא לשיעורי תורה, מותר לו זה, מותר לו, אני עונה לו הכל ישיר, אתם יודעים, אין אצלי חוכמות. אני עונה מה שהאמת של התורה, למרות שאני יודע שלפעמים יחסו. אני לוקח את זה בחשבון. אני יודע שעכשיו המשפט שאני עומד להוציא, הולכים לשחוט אותי עליו. אבל אני לא באתי לעבוד אנשים בעולם הזה. באתי רק לעבוד את השם, והלוואי שאני אזכה לזה. רק להגיד את האמת. לא באתי עכשיו למצוא חן בעיני אנשים, שימחאו לי כפיים ויגידו כל הכבוד, איזה יופי, דיברת יפה, לא פגעת בו. טוב מאוד, לא תמיד צריכים להגיד את האמת. לא מחפש את זה. מחפש שאנשים ידעו את האמת. תראו מה קרה מזה. אני אמרתי לו את הכל, אנשים שם היו חלק מהם בהלם, ראיתי על הפרצופים שלהם ככה נבוכים. כי הם הכירו אותו, אני לא הכרתי אותו. ואז הם אמרו, הוא אמר, אני הבן אדם. לעיני כולם. הוא אמר, אני הבן אדם. הוא על עצמו דיבר. הוא דיבר על עצמו. הוא בן של אחד ישראלי. בסוף הדרשה הוא בא אליי, חיבק אותי, היה לו דמעות. אמר לי שעכשיו הוא הולך לארץ, הוא נכנס לישיבה, והוא הולך להתגייר, הולך להתגייר שם. הוא רוצה להיכנס לישיבה, ושהוא שומע אותי כבר לפני, וחיזקו אותו מאוד הדיסקים, והוא החליט לחזור בתשובה שלמה. ואני אמרתי לו, אל תתגייר אלא אם כן אתה הולך לשמור שבת, כשרות, כל מה צריך, צניעות, בלי בחורות. אמרתי לו, עכשיו אתה גוי, אתה יכול לעשות כמעט הכל, חברות, עניינים, בילויים, אתה גוי עכשיו, אין עליך דין כמו של יהודי. תחשוב מיליון פעמים לפני שאתה מתגייר. לא, אני כבר הרבה זמן מקשיב לדרשות. בסוף מתברר שזה בן של אחד הסלבריטאים הכי מפורסמים בתולדות המדינה. שהוא אמר לי, מי אבא שלו? כמעט התעלפתי. וקיצור, אז מה אני מראה לכם? זה המציאות. שאלתי אותו, ומה עם האחים האחרים שלך? הוא אומר, הם לא בכיוון בכלל. לא מעניין אותם, לא דעת, לא כלום. אמרתי לו, ומה אבא שלך אומר? הוא שאל אותי עכשיו, באמצע השיעור, אם אחרי שהוא יתגייר, יהיה לו קשר לאבא שלו. אני אמרתי לו, לא. כי עכשיו הוא גוי, וברגע שהוא מתגייר, נכנס לבו ניצוץ יהודי, אין לו שום קשר להורים שלו, לא לאמא ולא לאבא. הוא כאילו תינוק חדש שנולד הוא. הוא שאל הרבה על היחוס, עניין אותו על היחוס. אמרתי לו, תראה, במשפחה ממשיכים להיות בקשר, הכל כרגיל, אבל בשמיים זה נחשב כתינוק שנולד. אין לו הורים, זה הקדוש ברוך הוא האבא והאימא שלו, של הגרים ושל הגיורת. בקיצור, הוא בקשר איתי, שולח לי מזה ומספר לי ומתחזק וכו'. איש אמת, שמע את כל האמת בפרצוף, לא בא כמו כל היפי נפש האלה, יש להם, מה אתה מתלונן? זה ההלכה, ככה הקדוש ברוך הוא אמר. You like it? Very nice. You don't like it? Be quiet. זהו זה. לא שאלו דעתך. לא מוצא חן בעיניך. אל תקשיב, תעשה מה שבא לך. מה? מישהו עומד לך עם אקדח על הראש? אחד הבעיות שבעם שלנו גידלו יותר מדי מלשנים. מה זה מלשנים? מלשנים זה לא רק אחד שהולך להלשין. מלשנים זה אחד שכל הזמן מתלונן. מתלוננים! אבל איפה מתלוננים? לא מתלונן לחד בשקט עם הרב שלו. ישר רץ לאינטרנט להתלונן. כל דבר שמפריע לו, הוגה דעות. מפרסם עכשיו ביקורות על ההוא וביקורת על ההיא ועל הרב ועל הפוליטיקה. שב בשקט, מי אמר לך לדבר בכלל? מי מינה אותך למבקר המדינה? מי נתן לך עכשיו רשות לדבר בענייני תורה שעוד לא למדת דף גמרא בחיים שלך? לא למדת פרק אחד בשולחן ערוך, ספר מוסר אחד לא קראת,
אתה בכלל לא יודע מי זה הרמב״ם, לא יודע מי הם התנאים, לא יודע מה זה, כלום אתה לא יודע. מה אתה הוגה דעות על יהדות? מה אתה עושה בדיחות? מה אתה חושב שגילית את אמריקה, הנה פה אמרו שם וזה אומר הפוך? מה אתה בכלל יודע? אתה בכלל יודע מה זה 70 פנים לתורה? אתה יודע מה זה מחלוקת? אתה יודע מה הדינים? אתה יודע מה הכללים? אתה יודע מה זה שיש מחלוקת בגמרא ונפסק הלכה כמו אחד, מה זה אומר? אתה יודע איך המשפט בשמיים? מה אתה בכלל מבין? לא מבינים כלום, לא למדו א' ב'. ללמוד להיות תלמיד חכם צריך הרבה הרבה שנים של עמל. ואלה לא למדו יום אחד נטו בחיים שלהם, וכבר יש להם קיתונות של בדיחות וסיפורים והגיגים נגד הדרשנים ונגד כל מיני דברים שאומרים בדברי תורה. והחלק העצוב ביותר הוא שיש הרבה שוטים נאיבים בעם, וילכו אחרי ההבל ויהבלו. אז אתם צריכים לדעת דבר אחד, רבותיי, קודם כל, יהבלו זה מלשון אהבל. הבנת? אהבל. אהבל זה בערבית. מאיפה באה המילה אהבל? זה בא מעברית, הבל הבלים. שלמה המלך כתב, הבל הבלים, הכל הבל. במילים אחרות, הכל שטויות. נונסנס. אז הערבים שמעתיקים מהשפה שלנו, חצי מהשפה שלהם, אז מה אמרו? כמו למשל, אצלנו זה ראשי, אצלהם זה רסי. הכל מאוד דומה, שימו לב, הרבה מהמילים שלהם בא מאצלנו, אז הערבים ראו הבל, אמרו אהבל, כן? הבנתם? אז זה מה שכתוב. אז בכל אופן, הנקודה שאני רוצה רק להבהיר לכם, יש היום מין כזה סוג של מציאות כזאת שנוצרה בעולם ואצלנו בעם, שכל אדם שמשהו לא מוצא חן בעיניו רץ לתקשורת. אני אתן לכם דוגמה. יש עכשיו איזה חבר כנסת לשעבר מגל, שמעתם עליו? אינון, חבר כנסת ימני, הוא נבחר בבית היהודי, שמו אותו בכנסת, היה דורש דרשות, הדעות הפוליטיות שלו ימניות. ראיתי פעם סרטון שהוא הלך ליד הכותל ועמד שם ליד הערבים וראיין אותם, ואחד הערבים אמר לו, שאנחנו נשתלט פה על המדינה, נשחט את כל השמאלנים ביחד עם הימנים, אין בשבילנו שום הבדל. ואני אמרתי לתומי, אני שנים צועק את זה, שהשמאלנים האלה חושבים שהערבים מבדילים בין דם יהודי לדם יהודי, הם לא מבינים שזה הכל דמיונות ואשליות. ואני אמרתי, מה אתה חושב שאותו אחד שישתלט על המדינה, הוא ישאיר אותך בחיים בגלל שאתה הפגנת בעד מוחמד מעזה? אתה חושב שאכפת לו ממך? אתה חושב שהוא יתחיל לשאול אותך, תגיד, אתה היית ימני? למי הצבעת? לפני שאני קורא לך את הראש, הם שוחטים את האחים שלהם. האנשים שהם בעצמם מוסלמים, פנאטים, שמוכנים לרצוח בעד מוחמד ואללה. אחד שצועק מוחמד, השני צועק מוחמד, אחד הורק את השני. אז אכפת לו מאיציק השמאלני, משנקין? אכפת לו בכלל שהוא היה בעדו? הם מבדילים בין דם לדם אלה בכלל? אז זה סתם טיפשות ונאיביות מצידנו לחשוב שבכלל אפשר אי פעם לדבר איתם, לעשות איתם איזה הסדר. הכל הדבר, הרקע לכל הסכסוך זה הכל בתוך התורה. ישמעאל פרא אדם ידו בכל ויד כל בו, כבר דיברנו על זה עשרות פעמים בעבר. בכל אופן, למה אני מדבר איתכם על החבר כנסת הזה? לא מכיר אותו, מימי לא דיברתי איתו מילה, שום דבר. אבל היום פרסמו נאום שלו, התלוננו נגדו כמה בחורות שהוא דיבר איתן בצורה לא צנועה. שוב, אני לא יודע את הפרטים, אני לא יודע אם היה, אני לא יודע אם לא היה, אני לא יודע כלום. אני לא בא נגדו, לא בא בעדו, לא מכיר שום פרט מהסיפור. אני רק אומר על העיקרון שאני כבר מדבר עליו שנים. ברגע שהתחילו לפרסם עליו באינטרנט ובפייסבוקים, כל מיני בחורות שטוענות שאמר להם, דיבר איתם, כל מיני דברים שטענו נגדו. מאותה שנייה, נהיה עליו עליהום של עשרות אלפי אנשים במדינה, שפטו אותו, שחטו אותו, גרמו לו להתפטר מהממשלה, מהכנסת, גרמו לו עוגמת נפש גדולה מאוד עם אשתו וילדיו, הוא איבד את החברים שלו, הוא איבד את הקשרים שהיה לו, הוא בעצם, אם אפשר להגיד כזה דבר, אני אומר על סמך מה שהוא אמר היום, איבד את עולמו, שחטו אותו. והיום המשטרה פרסמה שלא נמצאו שום ראיות מספקות כדי להגיש נגדו כתב אישום. במילים אחרות, על פי המשטרה, מה שבדקו, אמרו שמשהו, נגיד, תכן שהוא עשה, דיבר וזה, אבל זה, אין בזה שום עילה פלילית. ואז היום הוא בא, עמד עם איזה מכתב והתחיל לקרוא, ואמר,
אחרי שהרצתם לי את החיים, ויתרתי על תפקיד שהייתי מצליח בו מאוד, איבדתי את הקשרים שלי, הרסו לי את המשפחה, הרסו לי הכל, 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 בסוף לא היה כלום. למה לא הלכתם למשטרה? יש פה חוק במדינה או לא? הייתם הולכים, טוענים במשטרה שעשיתי משהו לא קשורה, תנו למשטרה לחקור, אם ימצאו אותי השם, יגישו נגדי כתב אישום, בבית משפט יתברר. זה מה שאמרתי לחבר הכנסת מיקי זוהר, שנפגשתי איתו בארץ לא מזמן. אמרתי לו, אם אתם לא תשנו את החוק הזה במדינה הזאת, המדינה הזאת היא תיגמר מעצמה. לא צריך אויבים מבחוץ, לא צריך איראן, לא צריך פלסטינאים, לא צריך חיזבאללה. אחד לשני זהב, אוכלים אחד את השני בגלל התקשורת הארורה והחיפוש רייטינג. וכל אחד יש לו במה לצעוק שקרים כמה שהוא רוצה וכולם אוכלים את זה. ואף אחד לא מתפקח להבין שהכל שם שקרים והכל עלילות. אמרתי לו, חייבים לשנות כאן את החוק, הלוואי שיקשיבו לי עוד אנשים ויפעילו לחץ על הפוליטיקאים, חייבים להציל את המדינה, למה אם לא תהיה בסוף מלחמת אחים, מרחץ דמים יהיה בסוף. גם ככה כבר פיתחו גזענות נוראית. אחד, המדינה שלנו מספר אחד בלשנות, ראיתי איזה מאמר. מס הכנסה מעודד אזרחים להלשין אחד על השני ומבטיח להם עמלה. כמה שנגבה מזה שאתה מלשין עליו, תקבל 10%. כולם מלשינים על כולם, כל דבר הכי קטן ישר רצים לאינטרנט וכותבים, ואחר כך שמדברים על שנאת חינם, על אחווה, על אחדות, חיים בדמיונות, איזה אחדות, איך יכול להיות אחדות עם 24 שעות ביממה, כל יום ויום מתסיסים בין מגזר הזה לזה, בין לבנים לאתיופים, בין חרדים לחילונים, בין אשכנזים לספרדים, בין חסידים לליטאים, בין ליטאים לליטאים, ספרדים מערב הזה נגד ספרדים מערב ההוא, כולם נגד כולם, כולם אוכלים אחד את השני, כולם שונאים אחד את השני, וכל זה אחראית לזה התקשורת שמלבה את האש, וממש יושבת על המשמר כדי לדאוג שבטעות לא יהיה איזה שעה של אחוות אחים בארץ. ואף אחד במדינה לא אומר, המלך הוא עירום. חייבים להגביל את הרצח המונים הזה. מה זה פה? מה, הרצח זה רק שיורים לאדם כדור בראש? מה שעשו לאדם הזה, בהנחה ובאמת הוא לא עשה שום דבר על פי מה שהמשטרה טוענת, רצחו אותו, תלו אותו, גמרו לו את המשפחה, ובסוף לא היה אפילו על מה להגיש נגדו כתב אישום. זה דוגמה אחת. יש עוד עבירה חמורה מאוד בעם, שזה נקרא דין מוסר. אנשים הרבה לא מבינים מה חומרת הדבר. וגם חרדים נכשלים בזה. מי שמוסר יהודי לשלטונות, מלשין עליו למס הכנסה, מלשין ל-FBI, מלשין למשטרה. עכשיו, אני לא מדובר עכשיו באדם שהוא פדופיל, הולך אונס ילדים. זה אחד כזה חייבים לעצור אותו, כי הוא פוגע בקורבנות של תמימים. או אדם שהוא גנב סדרתי, הולך, עוקץ את זה, עוקץ את השני, עוקץ את השלישי, זה חייבים לעצור אותו, ולבית דין בחרדי אין כוח לעצור מפלצת כזאת, כן? או אנס סדרתי, או רוצח סדרתי, כל מי שבשיטה הולך ופוגע ביהודים, יש היתר לעצור אותו בכל דרך. אז אני לא מדבר על אלה עכשיו. אני מדבר עכשיו על אחד, לא מוצא חן בעיניך, מלשין עליו. או שהוא מתחרה שלך בעסק, מלשין עליו. או שעבדת אצלו, פיטר אותך, נכון, אולי לא הגיע לך פיטורים, אולי הוא לא העריך אותך נכון, מגיע לו נגיד סתירה, להגיד לו, נו נו נו, כפוי טובה שכמוך, הוא גם מסתם יקבל את העונש שלו בעולם הבא, על הכפיות טובה שלו נגדך, אבל מי אמר לך שיש לך רשות להתקשר למס הכנסה להלשין עליו? ברגע שעשית את זה, אתה איבדת את העולם הבא שלך, עזוב אותו עכשיו, הוא איבד כסף, בצוהר, מה שיקבל, יקבל. אתה באותה שנייה קיבלת עונש פי מיליון יותר גרוע ממנו. כי הוא יכול להיות, עכשיו הלך למאסר, הפסיד, אני יודע מה, כך וכך, אלפי שקלים. סופו של דבר, ייתכן גם ששם הוא יחזור בתשובה וייצא שומר מצוות, ויש לו עולם הבא, ואתה, עם הזקן והכיפה שלך, הרגע הפסדת את העולם הבא שלך. זה הרבה לא חושבים. אני אתן לכם דוגמה נוראית מה שקרה יום שישי האחרון. כידוע לכם, הרב העיקרי בברסלב היום, הוא... בשנים, כבר אולי איזה 30 שנה, אם לא יותר, זה היה הרב ברלנד. זאת אומרת, כל עוד הוא היה בארץ, הוא היה אחד מבעלי הכוח בברסלב. עד פעם שזה מתחלק לכל מיני חצרות, גם היה עוד איזה רב חשוב שנפטר לו מזמן, חסיד, מוהרש קראו לו, שהוא גם כן כתב ספרים, והיה תלמיד חכם. הוא היה לו, אני חושב, ביבניאל שם, הוא היה ראש הקהילה, ויש את הרב ברלנד, שהוא ראש הישיבה, שובו בנים, ו...
גם כן משפיע בברסלב. יש שם אחד, הרב מוטה פרנק, שזכיתי לשבת איתו לילה שלם, ודיברנו בכל מיני עניינים של ברסלב וחסידות וכו'. ויש עוד כמה מסתמה שאני לא מכיר אותם. אבל הרב, יש את הרב ארו, שהוא כתב ספרים חשובים מאוד, שזה בעיקר הספר הזה, גן האמונה, שזה ספר מאוד חזק לאמונה, אני ממליץ עליו כבר הרבה שנים, וזה באמת עוזר להרבה אנשים להתחזק בדת. ויש את תלמידו, הרב ברודי, לייזר ברודי, שהוא אמריקאי, שלמיטב הבנתי הוא עבר לגור בארץ, והוא תלמיד מובהק שלו, והוא מתרגם את כל השיעורים שלו לאנגלית. זאת אומרת, גם יש עכשיו את זה גם בעברית, גם באנגלית. זאת אומרת, גם הוא הולך לישראלים, ועוד יותר לאלה שדוברי אנגלית. אז יש להם כמה משפיעים חשובים שמפורזרים בכל כדור הארץ. בכל אופן, הרב ברלנד, לפני איזה שנתיים בערך, אולי קצת יותר, אני כבר לא עוקב אחרי הזמן, הוא נאלץ לברוח מהארץ בעקבות האשמות של כל מיני נשים שאלו נגדו. שוב, אני לא מכיר את הפרטים, לא יודע מה היה, לא יודע מה לא היה, אם זה אמת, עלילות, אין לי שום שמץ של מושג, ממש לא יודע. אני להבדיל מהרבה אנשים, גם אם אומרים בתקשורת מיליון אחוז, אמרו זה אמת, היא נשבעת, הוא נשבע, בשבילי הכל אבק ברוח, אבל אבלים. כי אני בעצמי רואה על עצמי כמה שקרים ממציאים כל שבוע, ואיך אנשים נשבעים, זה היה איתי בבית ספר, זה היה איתי מספר שמכיר אותי, והיה אצלי, והייתי סתם, לא יודע מי זה בכלל. אז אני רואה איך אנשים אין להם שום מגבלה בעולם השקר, גם אין היום, לשון אין לה עצם, אנשים יכולים להגיד מה שרק רוצים. וגם יש כאן כל מיני אנשים שמאחורי הקלעים בוחשים בקלחת, זה עניינים פוליטיים, לפעמים זה הרבה כסף מעורב פה. קיצור, אין לה דבר סוף. מה שלא יהיה, לא באים עכשיו להגיד שאנחנו יודעים את הפרטים או משהו כזה, ברח מהארץ, הלך למרוקו, הלך לעוד איזה מדינה באפריקה, אחר כך הגיע לדרום אפריקה, נמצא עכשיו ביואנסבורג, וכל הזמן חי בפחד, כי כל הזמן מחפשים אותו המשטרה ואלה ומתלוננים ושכנים. שמעתי מעשה שהרתיח לי את הדם, אני אומר לכם, לא האמנתי למשמע אוזניי. ביום שישי האחרון, ליל שבת, אדם קרוב לגיל 80, יושב עכשיו בסעודת שבת, מישהו הלשין למשטרה שם ביואנסבורג איפה הוא נמצא. מי? יהודי. אומרים שזה אחד הרבנים המקומיים שם. זה מודרני אחד. לא יודע אם זה אמת. שוב, גם זה אני לא יודע אם זה אמת. אולי זה בכלל מישהו אחר. לא יודע מי. מישהו מהקהילה שידע איפה הרב ברלנד מתחבא, הלשין למשטרה בדרום אפריקה, והרב הצליח דקות ספורות לפני שהם שמו את ידיהם עליו, הצליח איכשהו להימלט. שאותו מישהו הזה, ודאי באותה שנייה איבד העולם הבא שלו. למה? א', הרב עצמו לא הורשע מעולם בדין תורה. אולי ייתכן שהוא עשה דברים שלא כהוגן, אני לא יודע, עוד פעם, אני לא מכיר שום פרט בסיפור. אבל נגיד שכן עשה. בדין תורה הוא הורשע? לא הורשע מעולם. לא, אני יצא נגדו מכתב מבית דין, הובאו לפנינו עדויות ואנחנו פוסקים שהוא רשע. לא היה כזה דבר. ממילא אפילו בשלטון של החילונים הוא עדיין לא נשפט, אז הכל זה רק בגדר האשמות, ואפילו החילונים מודים שאין אדם אשם עד שלא יוכח שהוא אשם, כל עוד הוא לא נשפט אז הוא חייבים לתת לו את הקו זכות. אז ממילא עוד עדיין הוא לא הורשע, יצאו עליו רינונים, ככה קוראים לזה, רינונים, אז עדיין הוא לא הורשע. וגם אם היה מורשע בבית משפט חילונים, אדם שהוא ירא שמיים אסור לו לקבל שום פסק דין של בית משפט חילוני או של גויים, זה לא על פי דין תורה. העדים שם הם לא נאמנים, הם לא שומרי שבת, השופטים בעצמם לא שומרי שבת, יש הלכות, אנחנו לא כתבנו את התורה, הקדוש ברוך הוא אמר מי נאמן מי לא נאמן. אחרי כל זה, אם המשטרה הייתה עוצרת אותו, היו מלבישים אותו עכשיו בפיג'מה, לוקחים לו את הכיפה, שמים לו אזיקים, מושיבים אותו עם כל מיני חלאות המין האנושי שם באפריקה, אני לא צריך להגיד לכם איזה יצורים יש בעולם הזה, מי יודע מה היו עושים שם, לא חסר שם נאצים, לא חסר שם אנטישמים, לא חסר שם כאלה שהם שונאי לבנים, הרי שם אחרי 20:00 אי אפשר להסתובב ברחוב, פחד מוות להסתובב שם ברחוב אם אתה לבן במיוחד, נורא והיום שם המצב בחלק מהמקומות שם בדרום אפריקה. אם היו מכניסים אותו לכלא,
סביר מאוד להניח שהוא לא היה יוצא משם חי. מי יודע מה היו עושים לו גם. מה היה מקבל אותו רשע מרושע שהלשין עליו? תחשבו רגע. עכשיו, מה הסיבה שהוא הלשין עליו? מה הוא מפריע לו? גם ב-80, נגיד, עשה דברים לא בסדר בארץ. מה, אין קדוש ברוך הוא? מה, מי שיכול לברוח מהשם? מה אתה עכשיו נהיית השופט של העולם, מתקשר לגויים, בוא, הוא מתחבא פה. מה אתה מרוויח מזה? הרי אני מבטיח לכם, שאם באמת הם היו תופסים אותו, מכניסים אותו לבית הסוהר, והיו קורא לו משהו, אותו אחד שלשין, הוא בעצמו לא היה סולח לעצמו. אולי זה רגע של עצבים, רגע של קנאה, אולי הוא אמר עליו פעם משהו, והוא החזיר לו חזרה נקמה, לא יודע מה, לא יודע בדיוק מה הולך שם, כן? אני רק אומר על העיקרון, על שנות האלה, להיות מוסר זה דבר נוראי, מי שמוסר לא מצטרף למניין, אסור לעמוד במחיצתו, אסור להתחתן עם הילדים שלו, אין לו שום קשר יותר לקהילה, הוא בנידוי גמור, מוסר, אתם יודעים, האשכנזים קוראים לזה מויסר, אם פעם תשמעו את המילה מויסר, תדעו שמדובר כאן על מוסר, שמוסר יהודי לשלטונות, אפילו למשטרה צבאית. שמעתי על מקרה שהיו שני חרדים במקווה, ערב יום כיפור, רבע שעה לפני כניסת יום כיפור, חרדים האדוקים רוצים לטבול במקווה כמה שיותר קרוב ליום כיפור. משטרה צבאית מחפשת מילואימניק עריק. איזה עריק? עריק, הכוונה, הוא צריך היה ללכת למילואים, reserve, he had to go to reserve, and he didn't go. So the military police is searching for him. אז עכשיו הם מחפשים אותו, היה להם מידע שהוא נמצא בשכונה הזאת, מחפשים אותו, שואלים, מראים תמונה שלו, אתם ראיתם את הבן אדם הזה, ראיתם אותו, יוצא אחד שונא שלו מהמקווה, הוא אומר, הנה הוא בפנים בתוך המקווה. נכנסו לתוך המקווה, הבן אדם כבר רק התלבש, עכשיו בא ללכת לבית הכנסת לכל נדרה, תפסו אותו, הכנסו אותו למאסר. הבנתם? והבן אדם הזה שלשין עליו, הוא היום מישהו מפורסם מאוד, לא רוצה להגיד מי הוא, אבל זה נורא והיום מה שקורה פה היום. אתה רואה בן אדם שאתה יודע מה הוא עשה, הוא כבר, גם הבן אדם הזה כבר איבד את העולם הבא שלו. עושה הצגות ומה ומדבר וזה מה, ואין לו כבר עולם הבא לבן אדם הזה. מסר את הבן אדם הזה, במקרה הזה זה כלום, כי המאסר של מילואימניק בארץ זה קייטנה לעומת בית סוהר פה בחוץ לארץ, כן? גם כמה זמן כבר החזיקו אותו שם, שבוע וזה, מה הוא עושה שם כבר? יכול לשבת לקרוא ספר, כל זאת זה מאסר של יהודים שם. יום כיפור, מסתם גם בבית סוהר היה מניין לאסירים, מישהו שם כנראה התפלל, זה לא סוף העולם. אבל פה, במקרה שפה אתה שולח, היום כל יהודי שנכנס פה למאסר, במיוחד עם רוצחים ואנסים וכאלו, עצם זה שהוא נכנס עם אנשים כאלה, גם אם הוא היה גוי, זה כבר סכנת חיים. אין שם דקירות, יש שם דברים נוראים, אתם לא יודעים מה הולך שם, אתם לא מבינים מה הולך שם, אם תדעו מה הולך שם, תשתגעו. ואם אתה בכלל יהודי, אוי ואי, כל הנאצים, השחורים, האלה, כל אלה ששונאים יהודים שם, ערבים, כולם באים אליך כמו מגנט. רק השם יכול להושיע אותך במקום כזה. אז איך יהודי מלשין על יהודי אחר? עשה לך משהו לא בסדר. מה, אין קדוש ברוך הוא בעולם? הבנתם? זה נקרא מוסר. כמה צריך להיזהר מזה? וזה המצב שלנו היום בדור, שכותבים על מישהו באינטרנט, זה גם כן מסירה. כי מכאן מתחילים כל הצרות שלו. אתה כותב עליו, ואז אחרים מוסיפים עליו שקרים, וזה כותב עליו, והוא כותב, ופתאום המשטרה מתערבת, ופתאום זה, ופתאום הוא כבר נהרס לחיים. והכל התחיל מזהרה מטופשת שלך באינטרנט, ואתה גרמת שהבן אדם הזה יתגרש, והפסיד את הילדים שלו והכל. שאמרו, ששמת את המודעה, אתה הסכמת שהסוף של הבן אדם הזה יהיה כזה, סוף רב אמר, ודאי שלא. ברגע שאתה שם, אין לך איזה שליטה יותר. לכן אני חוזר על זה בפעם המאה. כל אחד כאן ששומע אותי ומי שישמע את ההקלטה, צריך לראות לו הידיים לפני שהוא אי פעם כותב משהו נגד מישהו באינטרנט או בפייסבוק. זה דבר אחד. דבר שני, עוד משהו, אסור לקרוא מה שכותבים שם. אסור להיכנס שם למקומות האלה. גם הם קוראים לעצמם אתרים חרדיים, זה הכל שקר, אין כזה דבר. אין אתרי חדשות חרדיים, כולם מתירים תגובות ושפיכות דמים. אין כזה דבר.
לכן אם אכפת לך מהעולם הבא שלך, מספיק להיכנס לשם, מספיק לקרוא שם כמו איזה צמא דם, לראות מה, את מי שחטו היום, ואל תוסיף גם שמן למדורה, תתחיל להיות בן תורה, תתעסק בתורה או במצוות, זה לא יעניין אותך השטויות האלה. אנשים שחמסים את הדברים האלה זה רק בגלל שהראש שלהם ריק מתוכן. ודבר אחרון להיום, ובזה נסיים, שלשום פרסמו בארץ תוכנית בטלוויזיה החילונית, שוד ושבר, נורא והיום. אחד שם שמתיימר להבין בעולם החרדי וכולי, עשה עליהם תחקיר, והתחקיר שהם פרסמו, אם הוא נכון, חס ושלום, אני מקווה מאוד שהוא לא נכון, אבל אם הוא נכון, אז המצב שלנו הוא לא נואש, הוא סופר נואש. התוכנית הייתה על ההתפוררות של העולם החרדי, על זה שהיום לראשונה, אחרי כל אותם שנים שחזרו כל כך הרבה אנשים בתשובה, היום יש יותר חוזרים בשאלה מחוזרים בתשובה. זאת אומרת, אנחנו הולכים ברוורס. אמנם יש הרבה חוזרים בתשובה, ואני בעצמי רואה בעצמי כל יום, לפחות אני מקבל קרוב ל-30 בעלי תשובה חדשים, רק אני לבד, שולחים לי, מסתם יש הרבה יותר, אבל זה כעין וכאפס לעומת כמות אלה שיורדים מהדת. לפי הטענות שלהם, 157 אלף איש נשאלו במשאל, שהם מילאו שאלון בממשלה, הם הצעירו שהם גדלו חרדים ועכשיו הם חילונים. כמה? 12 אלף מתוך ה-157 אלף הודו שגדלו בישיבות חרדיות ונהיו חילונים. זה בערך 8%. רק מה? הוא טוען 10% ואני מבין גם למה. כי לא כולם אומרים את האמת. מה, לא כל אחד רץ להגיד אני גדלתי חרדי. יש כאלה מחביאים את זה. לא רוצים שידעו. או בגלל המשפחה, או בגלל האחים שלהם. אז ממילא פשיטה שיש כאן לפחות 10% מהחרדים. על כל 10 חרדים שנולדים, אחד נהיה חילוני. זה דבר אחד. אצל הכיפות הסרוגות, מה שנקרא דתי-לאומי, המצב הרבה יותר חמור. 1 מ-4, ככה הם טוענים בתחקיר. זאת אומרת 25%. אם נחבר את החרדים ואת החילונים, זה נותן לנו בערך 16-17% של נשירה, בערך, סטטיסטיקה, 17%. זאת אומרת, כמעט 2 ילדים על כל 10. מה זה אומר? זה אומר שבעולם החילוני, החילונים כמעט לא מביאים ילדים היום. 2 ילדים בממוצע, 1.7, סטטיסטיקה שלהם מאוד נמוכה. אצל החרדים זה בסביבות 8 ילדים. אז אם מ-8%, 17%, מתוך 8 ילדים, 17% מהם יורד מהדרך, הבנתם? אז מה זה אומר? זה אומר שילד וחצי על כל משפחה יורד מן הדרך. כל משפחה חרדית, זה הסטטיסטיקות. עכשיו תעשו חשבון כמה עשרות אלפי או מאות אלפי משפחות חרדיות יש בעולם, תכפילו את זה בילד וחצי, ועוד דור ועוד דור ועוד דור, יוצא שהחרדים מייצרים לחילונים חיילים. בעצם מי שמביא חילונים לעולם, זה לא רק החילונים, זה החרדים מביאים חילונים לעולם. הבנתם מה קורה? כי אם זה היה כל החרדים נשארים חרדים, והחילונים מביאים רק ילד .7 לעולם, תוך 2 דורות לא היה נשאר אף חילוני. או שחלק מתחתנים גויים ויורדים לגמרי מתבוללים, השאר הם גודלים בכלל בלי תורה, בלי כלום, מתחתנים מי שבא להם וכו'. אז ממילא הם גם הרבה מתים, יש הרבה תמותה, אז ממילא זה היה מצטמק כמעט לכלום. כי צריך להביא כמות מסוימת של ילדים כדי להישאר אותו מספר. ברגע שאתה מביא פחות מזה, אתה מתחיל להצטמק. ואם החרדים כולם היו נשארים חרדים, אז תוך דור 2 החרדים היו נהפכים לרוב מכריע במדינה. אבל ממילא הסיבה שזה לא קורה, וגם שימו לב בכנסת, כמות החרדים נשארת סביב 17 כיסאות בכנסת כבר 20 שנה. היה צריך כבר להיות 40 בקצב של ההתרבות של החרדים וכל הבעלי תשובה. איך זה שזה נשאר אותו דבר? יהדות התורה 6, אותו דבר, כבר 20 שנה. ש"ס, אותו דבר, פלוס מינוס. הכיפות הסרוגות גם פחות או יותר אותו דבר, קצת פלוס מינוס 2 מנדטים יותר, 2 מנדטים פחות. הכל ביחד אולי 20 דתיים בכנסת. זהו.
לכאורה זה היה צריך לגדול עוד 24, 28, 20, 30, 34, 38, עד שאני מגיע ל-60, 70, הממשלה של דתיים. סיבה שזה לא קורה, בגלל שהרבה דתיים מתקלקלים. אז הוא בכתבה שם גם הכניס אותי שם. ככה אני נודע לי מזה, מישהו שלח לי קטע, חתך את זה והראה לי. אז שמו אותי בצד של המחזירים בתשובה כביכול. ואז הביאו כל מיני כאלה שהתקלקלו, מראיינים אותם ומראים אותם שמשנים שם בשבת, עושים צחוק מהשטריימל שהיה להם פעם, שרים שירי שבת, בחורים ובחורות מחובקים, בקיצור מורדים ופורקים עול לגמרי בקרש ברוך הוא. עכשיו אני אגיד לכם משהו, תראו, אני אומר לכם, אני אומר את זה מול המצלמה, אני 22 שנה מתעסק בקירוב, אולי לפחות 50,000 פעם שלחו לי עד עכשיו אימיילים על כל מיני כופרים ידועים, דפי אינטרנט, כופרים מפורסמים, כל מיני טענות של כופרים, במשך 22 שנה. בדקתי כמעט את כל הטענות עד היום. הרבה מהטענות הן חוזרות זו על זו, אז כבר אתה יודע שזה סתם בזבוז זמן. אחרי שכבר בדקת את הסוגיה, אין מה לבזבז על זה זמן. אבל אלפי טענות, בוא נגיד כך, אלפי טענות. בדקתי אותם אחד אחד, אם זה על השפן ועל הארנבת, אם זה על מספר הכוכבים שהם טוענים שנאסא יש להם גם מחקר אחר, כל הטענות שהם טענו עד היום, על כביכול טעויות בתלמוד, כל מה שהם טוענים שזה טעויות, הכל שקר. לא היה אחד שהם צדקו עד היום, אחד. והסיבה שזה ככה, יש שני סיבות לזה. אחד, הם משקרים בכוונה, ושניים, בלי כוונה. מה הפירוש? לפעמים הם סתם טוענים והם משוכנעים שהם צודקים והם טועים כי הם לא מבינים מה זה התלמוד. אני כבר עשיתי הרצאה שלמה להסביר מה יש בתלמוד. לכל אלה אותם חרדים לשעבר שעזבו את הדת בגלל שהם חושבים שיש טעויות בחזל, זה הכל נובע מבורות וחבל שהם יפסידו את הכל על שטות, שטות אחת שגרמה להם להפסיד את הכל. אני יודע שכמעט כולם עוזבים את הדת רק מתאוות. מתחברים לאינטרנט, מתחילים לראות תועבה, מתחילים לראות סרטים מלוכלכים, מתחילים לראות עולם של תאוות, אדם יש לו יצר הרע, זה מושך אותם לסיגריות, לסמים, לחילולי שבת, לספורט, כל אחד למה שהוא נמשך, ואז ממילא הוא מתחיל לחפש תירוצים כדי להגיד שהדת זה לא מה שהוא חשב וכו', ובועט בהכל ופורק עול עד הסוף, ולפעמים גם מתחתן עם גויה וכו', והולך ומלא את כל הגוף שלו בקעקועים. יש כאלה, ויש כאלה יותר סולידים. נשארים מסורתיים, רק ירדו ברמה. יש כל מיני דרגות. אבל אני רוצה להגיד לכם דבר אחד. תדעו דבר אחד. בתלמוד שלנו יש שלוש קטגוריות. יש דברים שהם נוגעים להלכה, שזה קיבלנו בהר סיני. שם אין טעויות. כל מה שכתוב שם זה דברי אלוקים חיים. יש דברים שזה הווי. מה הפירוש? מה שנקרא באנגלית current events. הדברים שקרו בעולם, הרומאים באו, החריבו את בית המקדש, רצחו אנשים, הרוגי ביתה, דברים שקרו בעולם. זה דברים, זה לא שייך להר סיני, זה לא חלק מהתורה, זה מתאר מה קרה בעולם, מה קרה לעם ישראל, למה החכמים עשו יום צום, מה עשו לנו, מה היוונים עשו לנו, נס חנוכה, זה לא בא מהתורה, זה דברים שאחרי זה החכמים כתבו את זה בתלמוד, כמו שהיום שכותבים ספר, כותבים הרבה דברים שקשורים לדור שלנו. חדשות. היום היה בחירות בארץ וכך וכך קרה. זהו, זה לא שייך לתורה. זה כדרך אגב, חכמים כתבו את זה בתלמוד. יש גם כל מיני סיפורים על חכמים, רבי עקיבא, כל מיני מעשי ניסים שקרו. מה זה בא מהר סיני? זה שרבי עקיבא היה בבית האסורים. זה שהרומאים סרקו את בשרו במסרקות של ברזל. זה חלק מהתורה? זה לא שייך לתורה. זה רק מלמד אותנו על הצדיקים, על האמונה שלהם, על המעלה שלהם. זה, איך אומרים, מוסר בלוע. בחיים של הצדיקים לומדים הרבה מוסר, אז זה לא שייך לתורה. ויש את הדבר השלישי, שזה מפיל הרבה חרדים לשעבר בפח. הפיל הרבה, ומפיל גם הרבה חילונים שרוצים להתקרב לדת. מה זה? יש מדע בתלמוד, מדע. המדע הזה הוא לא בא מהר סיני. מה שסברו באותו דור, זה מה שכתבו. היו רופאים יוונים, היו פילוסופים, היו כל מיני אסטרונומים, היו כל מיני מפורסמים. מה שהעולם סבר, עולם המדע, יוונים היו אנשים מאוד חכמים, ידעו מתמטיקה, גיאומטריה, הנדסה, כל מיני דברים.
מה שהיוונים הרבה פעמים התעמתו עם חכמי ישראל בכל מיני עימותים, והגמרא מודה שבחלק מהוויכוחים חכמי יוון ניצחו את חכמי ישראל, חכמים בעצמם מודים. אז אתה רואה שכל הוויכוח בכלל לא היה על עניינים אלוקיים, הכל היה על ענייני מדע, מה שחשבו. למשל, התווכחו אם השמש היא הולכת מסביב כדור הארץ או כדור הארץ מסביב לשמש. לכאורה מבחינתנו כיהודים זה משנה משהו? זה לא משנה כלום. יש בוקר, השמש זורחת, מתחיל זמן קריאת שמע, תפילת שחרית, יש לך את כל הזמנים, 4 שעות מהנץ, תפילת שחרית, 3 שעות קריאת שמע, כל הדינים האלה שאנחנו מדברים, יש לך שקיעת החמה, צריך להתפלל מנחה לפני, ברית מילה עושים ביום, תפילין מניחים ביום, זה מה שמעניין אותי. מה הולך סביב מה, זה לא משנה כהוא זה להלכה, שום דבר. נהיה אור, מתחילים מצוות מסוימות, נהיה חושך, מתחילים מצוות מסוימות, מצוות של היום מפסיקות. שבת, שקיעת החמה, מתחיל שבת. יוצאים הכוכבים במוצאי שבת, נפסיק שבת. למה נהיה חושך ולמה נהיה אור? אין נפקמינה, זה לא משנה. רק מה? היוונים, הם לא היו אנשים טיפשים הרי. הם סברו מה הולך סביב מה. מי הולך סביב מה? המלך סביב המשרת או המשרת סביב המלך? עכשיו יש מלך יושב על כיסא מלכות, המלצר, המשרת, הולך סביבו, מגיש, אוסף, הולך, מביא, או שהמלצר יושב עם הדברים והמלך בא אליו לאכול. אומרים המשרת הולך סביב המלך. העולם שלנו, אנחנו המלכים, זה שברת העולם, שם לנו את השמש לשרת אותנו, היא מביאה לנו אור, מביאה לנו חום, זה פרוג'קטור. מה הולך סביב מה? הבן אדם סביב הפרוג'קטור או הפרוג'קטור סביב הבן אדם? העבד הולך סביב הבן אדם, אז הם סברו שהשמש הולכת סביב כדור הארץ, שזה הגיוני מאוד. במציאות היום מראים לך נאסא שכדור הארץ הולך סביב השמש. זה שהחכמים חלקם האמינו שהשמש הולכת סביב כדור הארץ, מה זה נוגע לתורה? זה לא ניתן בהר סיני, זה לא שייך להלכה, ממילא הקדוש ברוך הוא לא אמר לנו מה הולך סביב מה. היום יש לנו טכנולוגיה, אז יודעים מה. זה שהיוונים טעו וחלק מהחכמים האמינו להם, למה הדבר דומה? אם היום יכתוב חכם גדול ספר, מדבר על הלב, על הלב, מה נחשב פיקוח נפש, מה לא, הוא הולך לאיזה פרופסור גדול של הלב בארץ, לא יודע, בית חולים בלינסון, שמלינסון, כל הבתי חולים האלו, הוא מתייעץ עם פרופסור מומחה, יושב איתו שעה, שואל אותו שאלות, כותב לעצמו כל מיני דברים, ואז הוא פוסק הלכה על סמך מה שהפרופסור הזה אמר לו. עוברים להם 30 שנה, הרב הזה כבר נפטר מן העולם, הספר שלו כבר בכל בית בישראל, פתאום המציאו איזה מכשיר חדש, המכשיר הזה סורק עכשיו את הלב, מתברר שמה שהפרופסור אמר לרב לפני 30 שנה זה לא מדויק. עכשיו עם המכשיר הזה רואים דברים שהמכשירים הקודמים לא ראו, ואז יוצא שהפסק הלכה לא נכון. בגלל שהוא הסתמך על מה שאמר המומחה ללב לפני 30 שנה, והיום מתברר שמה שהוא חשב ומה שעולם הרפואה חשב הוא לא נכון. מי טעה, הרב או הרופא? מי טעה? מה אתם אומרים? הרופא. הרופא, חד וחלק. אז עכשיו יבוא מישהו ויגיד, הנה אתה רואה הרב עושה טעויות, איך אפשר לסמוך עליו? זה לא נכון. מילא אם קיבל את זה בהר סיני, זאת חלק מהתורה שבעל פה. אז ממילא אם אתה תמצא שם טעות, אז באמת היא התגלתה טעות בתורה. יש לנו בעיה גדולה מאוד. אבל כל הדברים שהם הולכים נגד התלמוד, עברו אחד אחד, תראו שהרבה מהם זה דברים שהעתיקו מחכמי האומות. ויש עוד דבר אחרון, וממש ממש בזה נסיים, דקה אחרונה. יש כזה דבר, השתנו התוואים. במשך 2000 שנה נכתבו אלפי ספרים ביהדות על ידי גדולי כל הדורות, רמב״ם, רמב״ן, שולחן ערוך, ארי הקדוש, אור החיים הקדוש, המון המון גדולי עולם. כמעט בכל הספרים תמיד מופיע המושג שמשתנה הטבע. מה פירוש? אנחנו רואים כל דור ודור, 100 שנה אחרי, כבר השתנו דברים בעולם. עוד 100 שנה עוד דברים השתנו, עוד 100 שנה עוד דברים. למשל, בזמן חז"ל, הייתה חיה שהייתה מחוברת מחוט הטבור לאדמה. היא גודלת מתוך האדמה.
היא מתוך האפר מתהווה לחיה. אז תשאלו איך זה יכול להיות, מה, מאפר נהיה בן אדם? מאפר גם נהיה בן אדם, זה א'. דבר שני, יש עוד דבר שצריכים לדעת אותו. שמעו טוב טוב. יש גם דבר כזה שלמשל היום אתה תשים דג, תשים את הדג עכשיו בגש של המכונית שלך ביום קיץ, אין שם שום תולעת, דג טרי עכשיו יצא מהחנות דגים, טרי, עכשיו פתחו אותו, עכשיו הביאו אותו מהים, פתחו אותו, עכשיו דקת אותו, לפני דקה הוצאת אותו מהמים, פתח אותו, תפתח אותו, נקי, אין לו שום תולעת, שים אותו 4 שעות בבגש של האוטו שלך ב 35 מעלות צלזיוס, תחזור אחרי 4 שעות, תפתח את הבגז, אלפי תולעים יהיה לך שם. מאיפה באו התולעים? זה קרה לנו פעם בסמינר. שכחנו את הדגים יום שישי בבוקר, עד כניסת שבת ירדנו למכונית, פתחנו את הוון, כל הדגים, קופסה מלאה באלפי תולעים. מאיפה באו התולעים? ממה הם התאבו התולעים? זה בקטריות שהתפתחו לתולעים. כמו שפרפר, תולעת מתפתחת לפרפר, יש דברים שהם גולם, זה דברים שהם קשה להבין אותם בשכל, אבל זה קורה בטבע. יש הרבה דברים מוזרים בטבע שהם גאוניים מאוד, אבל אנחנו קשה לנו לקבל אותם. החכמים דיברו על החיה הזאת שהיא הייתה לנגד עיניהם. זה לא חכם או שניים, זה מאות חכמים היו בארץ. אף טיפש לא יבוא ויכתוב כזה דבר בספר ביודעין שאין כזה דבר. יבואו אליו מיד כולם, יגיד לו, סליחה, אדון רבינה, רב אשי, עכשיו אתם כתבתם את הגמרא הזאת, על איזה חיה אתם מדברים? איפה היא? תראו לנו. היו לוקחים את התלמוד, שמים אותו בפח. אומרים, שני הרבנים האלה זה רפורמים, מה הם ממציאים דברים שלא קיימים? מי היה מקבל אותם? אחרי שהחכמים לא זזו מילימטר מהאמת של התורה, כל דבר ודבר הם התקיפו, חקרו, קושיות, תירוצים. הם כותבים כל מיני דברים, למשל, כותבים לך נחש מתעבר 7 שנים. יש אלפים של סוגי נחשים. הם דיברו על נחש שהיה בזמנם. היום מסתבר שאין כזה נחש, לא מוצאים את הנחש הזה. אולי כן, אולי לא, אני לא בדקתי את כל הטבע. זה לא אומר שלא היה אז. יש גם הרבה חיות שנכחדו בכלל מן העולם. למשל, היה פעם דינוזאורים. הגמרא מתארת שדוד המלך הלך פעם על הר, פתאום הר התחיל לזוז, פתאום התברר שזה חיה ענקית והוא הרים את הראש שלו ופתאום דוד המלך בכלל, הוא חשב שהוא הולך על הר, נראה כמו חול, מלא בחול, פתאום זה היה חיה והוא אף. אז מה זה היה? אז היו חיות גדולות בעולם, זה כבר מצאו את העצמות שלהם. אם היום לא היינו יודעים שמצאו עצמות של דינוזאורים והיינו אומרים שיש חיה בגודל של בניין, מה היו אומרים? שוגעים, טעויות בדעת, שומעים? עכשיו רק נסכם את הדבר הזה, תשמעו טוב. יש דברים שהשתנה הטבע. למשל, פעם בן אדם, הגמרא אומרת, רואה צון, יש לו 5 כבשים בצד אחד, 5 כבשים בצד השני. הוא רוצה לדעת אם הוא צריך לתת 1 מעשר, 1 מתוך 10. אז הגמרא אומרת, תלוי, אם הוא יכול לראות את 2 הקבוצות מאיפה שהוא עומד, שניהם מתכווצים לקבוצה אחת. אם לא, אז כל אחד זה קבוצה בפני עצמה. צריך שיהיה לו פה 10, הוא יפריש מעשר. יהיה לו שם 10, יפריש מעשר. אבל אם הם שניהם בטווח ראייה, הוא מצרף את שניהם ומפריש 1 מעשר, כי צריכים לתת 1 מעשרה מעשר. שואלת הגמרא, כמה? כמה זה המרחק? לפי החשבון שעשיתי, 18 קילומטר. אתם מכירים מישהו שיכול לראות 18 קילומטר בימינו? יש בן אדם היום שיכול לראות 18 קילומטר? היום בקושי 0.25 קילומטר אדם רואה. למקרה ולא ידעתם, מגרש כדורגל זה 100 מטר. אני בצעירותי הייתי שחקן כדורגל, הייתי עומד ליד שער אחד, מסתכל לשוער בצד השני, כבר לא מכיר אותו. 100 מטר, רואה שם דמות. תכפיל את זה פי 3, כבר לא רואים כלום, רואים סתם איזה קו. תכפיל את זה פי 10, שום דבר לא רואים. כלום, אתה לא רואה בן אדם בכלל. הגמרא אומרת 18 קילומטר הרואה יכל לראות את הכבשים מרחוק. איזה כוח ראייה היה פעם. הגמרא אומרת, אנשים היו צמים משבת לשבת. כל השבוע לא אוכלים כלום, רק בשבת אוכלים. ככה הם רצו. לא רצו להתאבות מתאבות העולם הזה. אתה מכיר בן אדם היום שיכול לאכול רק בשבתות? כל השבוע לא אוכל כלום? איפה? בן אדם כזה על המקום ימות. הגמרא אומרת, היה זקן אחד פרצה דלקה, הוא הרים 2 בחורים צעירים, והתחיל לרוץ ספרינט, מחזיק כל אחד מהם ביד ורץ. אתם מכירים כזה זקן בעולם? כך בן אדם מ-80 היום בקושי הולך.
צריכים לעזור לו לקום, שיתפוס שני אנשים ככה כמותכם, כל אחד מכם, אני יודע מה, 150-200 קילו, ירים את שניהם ככה ביד אחת כל אחד, ויתחיל לרוץ ספרינט. יש כזה זקן? יש אלפי דוגמאות היום שבימינו הם לא קיימים בכלל. ובזמנם דיברו על זה כהוודה. דברים של יום יום. הבנתם? מהם אלה גם תראה את הכוח זיכרון שהיה לאנשים. תראה את הגמרות של גדולי הדור, תראה מה הם ידעו. הרמב״ם את כל החוכמה שלו למד ביום אחד בשבוע. איזה? בשבת. 6 ימים הוא היה עבד של מלך מצרים, רופא אישי, מטפל כל היום בערבים. הוא אומר, לא היה לי זמן לאכול כל היום. ביקשתי 5 דקות הפסקה מהמלך ומהמטופלים שלי הערבים במצרים, כדי שאני אוכל לאכול 5 דקות ארוחת צהריים. שומעים? ממילא לא היה לו זמן ללמוד, הוא כל היום טיפל בערבים. אבל את הגדלות של הרמב״ם, אם היום בן אדם ילמד 1,000 שנה רצוף, 1,000 שנה רצוף מהבוקר עד הלילה, לא יגיע לרמה של הרמב״ם. והרמב״ם את כל מה שלמד, למד ביום בשבוע, ברוב שנותיו. ולא היה כמו היום מחשבים וחשמל והכל יש לך, אתה יכול למצוא במחשב, הכל היה צריך בזיכרון והיו כותבים עם נוצות ולא היה אור, ב-5 בערב היית צריך איזה מנורת נפט. חיים היו גהני גהנום לעומת היום. איך גדל רמב״ם? הרי היום בחיים אין סיכוי שיגדל רמב״ם. איך היה רמח"ל? איך היה הארי הקדוש? איפה האנשים האלה נעלמו מהעולם? איפה הגאון מווילנה? סך הכל לפני 200 שנה. תראו איזה הידרדרות יש. אז מה הם מבלבלים את המוח? זה שהם רואים דברים מסוימים שהשתנו בטבע, זה אומר שהתורה לא אמת? ואני אתן לכם דוגמה מהפרשה האחרונה. מה כתוב בפרשה האחרונה? על המן, בשלח, שאמרו, הקדוש ברוך הוא אמר להם, אל תלכו בשבת לאסוף מן, פרשת בשלח. וחלק הלכו. והקדוש ברוך הוא אמר להם, אל תשמרו מן למחר, כל יום אני אתן לכם מן חדש. וחלק לא האמינו ושמו מן בתוך צנצנת, והתורה אומרת וירום תולעים ויבש, וירום תולעים ויבש, וירום, וירום תולעים ויבש. אני אשאל אתכם שאלה, מה בא לפני מה? קודם כל באים התולעים ואחר כך הסירחון, או קודם כל הסירחון ואחרי זה התולעים? כביכול קודם כל הסירחון ואחרי זה מגיעים התולעים, נכון? אבל התורה אומרת הפוך. התורה אומרת קודם כל באים התולעים והם מביאים את הסירחון. חגגו על זה מאות שנים, הכופרים. חגגו, הנה טעות בתורה. אפילו הרבנים הגדולים לא היה להם מה לענות. לכאורה נראה כמו טעות בתורה. ומה התברר? איך שהמציאו את המיקרוסקופ, מה התברר? שעכשיו התולעים הם כבר שמה יומיים לפני שמתחיל הסירחון. רק הם כל כך קטנים, אי אפשר לראות אותם בעין. רק במיקרוסקופ רואים אותם, איך הם ככה. זאת אומרת, בעצם כל חתיכת בשר חי, כל חתיכת דג חי שאתה לוקח עכשיו, יש בו מלא מלא תולעים קטנים. רק מה? את התולעים האלה התורה לא אסרה לאכול. הם לא נראים בעין. אבל בעוד יומיים שהם כבר יונקים מהדג או מהבשר, הם כבר גדלים, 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 אז אתה כבר רואה את התולעים. והם מביאים את הסירחון. ההפרשות ומה שהם עושים, הם גורמים לסירחון. אז התורה תמיד צדקה, רק הכופרים חגגו מאות שנים, עד שהמציאו את המיקרוסקופ, הבנתם? לכן לא לטעות, אל תתפתו מכל מיני אתרים של כל מיני שטרלטנים, וכל מיני כופרים ומניפולטורים ומלא שקרנים, ויש כאלה שרוצים לקבור אחרים יחד איתם. אני אומר לכם, דיברתי עם כמה מהנושרים, אם זה אלה שירדו מהדת, חסידים, אמרתי להם אחד אחד עם יד על הלב, חוץ מהתאוות וההפקרות שאתה חי, אתה חושב שהדרך שלך היא הדרך האמיתית לחיות, או הדרך של אבא שלך או של האחים שלך? וכמעט כולם, יש כאלה כמובן שתמיד יכחישו על פיתחה של גיהנום אפילו, כמעט כולם אמרו, או שאמרו אתה צודק, או שאמרו אני לא מכחיש שיש הרבה דברים בעולם הדתי שחסרים לי מאוד. ואחד אמר לי גם, אני אגיד לך דוגרי, אני הבן אדם הכי מסכן בעולם. כשהייתי בעולם החרדי, אז אני רציתי כל הזמן לברוח לעולם החילוני. עכשיו שאני בעולם החילוני, אין לי עם אף אחד פה על מה לדבר. אין מה לדבר איתם, ספורט לא מעניין אותי, השטויות שמדברים לא מעניין אותי. זאת אומרת, עכשיו אני שרוף בעולם החרדי, אני גם בעולם החילוני אין לי שום עניין.
אז אני סתם זאב בודד. אני לא יכול למצוא אישה, אני לא חרדית, לא תתחתן איתי, חילונית משעממת אותי עד מוות, מהרדידות והדברים שמדברים היום באינטרנט וזה, זה לא הרמה שלי, אני למדתי שעות על גבי שעות ביום, אדם משכיל, אדם מלומד, יודע הרבה גמרות והלכות, אדם כזה שמתחבר לאחת שמדברת איתו על דיזינגוף ועל הלק בציפורניים ועל הזמר החדש שעכשיו שם עגיל, אז הוא נגעל מהשטויות האלה, מה יש לו לדבר איתה? אין לו ספורט, לא מעניין אותו, בגדים ושטויות כאלה, הוא סולד מזה. בקיצור, איך אומרים, נשאר קרח מכאן ומכאן. אבל יש כאלו שהם יורדים עם הזמן. עוד מדרדרים, עוד מדרדרים, עוד מדרדרים, עד שיורדים לשאול תחתית. יהי רצון בעזרת השם, שאם חלק מהם יצליחו לשמוע את הדברים האלה, ולשקול שנית את הטעות הגורלית והנוראית שהם עשו, לפני שהם יגמרו באיבדון לדיראון עולם, לפחות שיחזרו בתשובה, כי כל עוד הם חיים עוד יכולים לתקן. אחרי שהלב מפסיק לפעום, מעוות לא יוכל לתקון. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.